כשהייתי מפקד, אחת המשימות שהמחלקה שלנו הייתה בלילות לעשות סריקות בבתים. אז לילה אחרי לילה זה מה שהיינו עושים. היינו בוחרים איתורים על המפה, בלי קשר, בלי מידע מודיעיני או משהו כזה. לפי איזשהו מסלול שקבענו לאותו לילה. ובאיתורים האלה, בבתים האלה, נכנסים בלילה, בשעות, בדרך כלל בין 12 ל-6 בבוקר או משהו כזה. זהו, נכנסים באמצע הלילה והופכים את הבית, צורקים, מחפשים. גם מפגינים נוכחות של צבא, זה היה אחד הרציונליים לעשות את הסריקות האלה. מחפשים נשק, מחפשים חומר. אף פעם לא מצאנו נשק או משהו בסריקות האלה. גם מאוד קשה, זאת אומרת, מאיזשהו מידע מוקדם פשוט להיכנס, אלא אם כן מאוד ברשלנות שמים אותו, קשה למצוא. לא, אבל זה כן אומר להיכנס לבית באמצע הלילה, להעיר את כל הילדים, וזה משהו שאתה עושה לילה אחרי לילה. מעירים את כל הילדים, מעירים את כל המשפחה, כולם בחדר אחד, הולכים עם האבא או עם אחד האחים המבוגרים, חדר חדר, ארון ארון. זה היה השרירותיות והשגרתיות, זה מה שהפריע לי במיוחד. זאת אומרת, אם היה זה משהו שהיינו יודעים קודם, על פי איזשהו מידע או על פי איזשהו סיבה לדעת שצריך להיכנס לבית הזה ולחפש שם, ומשהו שמצדיק את כל הבלגן הזה שעושים, היה איזושהי הצדקה, אבל פשוט זה היה מאוד מאוד שרירותי. הרציונל הצבאי היה להפגין נוכחות של צה"ל באזור. אני לפני כמה ימים נכנס אליי בעל בית שקנה את הדירה שאני שוכר, ובלי הרבה סנטימנטים הוא פשוט פתח דפק את די חזק בדלת, פשוט נכנס והתחיל להסתובב בבית כי הוא שלו. וזה בכל זאת הבית שלי כי אני גר פה, וממש התהפכה לי הבטן, כי הבן אדם נכנס לתוך השטח הפרטי שלי, בלי כל כך לבקש, נכנס דפק, פתח את החדר שלי, פתח את המטבח, הלך, הסתכל, הציץ, ממש הרגשתי שהתהפכה לי הבטן מזה. אז החזיר אותי למה שאנחנו עשינו לילה אחרי לילה, וזה לא איזה בעל בית מתנשא שנכנס, אלא זה חיילים עם נשק שנכנסים באמצע הלילה. ולא תמיד דופקים בצורה כזאת נעימה בחדר, וסורקים חדר חדר, והופכים ארון ארון, ומיטה מיטה. זהו, איזה משהו קטן כזה פתאום בחיים שלך מחזיר אותך לדברים שעשית. לא פתאום להסתכל על זה.